קבלו הגדרה חדשה למהו ימין קיצוני על פי עיתון הארץ. כל אדם אשר לא מתעב תיעוב עמוק את מתיישבי יהודה ושומרון. וכך יושבים באולפן 4 המוסקטרים של פודקאסט עיתון הארץ, כזכור העיתון לאנשים חושבים, ומכתרים את ברי סחרוף כימין קיצוני. למה ברי סחרוף הוא ימין קיצוני? זה מאוד פשוט. מי שמופיע בפסטיבל שהכניסה לפלסטינאים אסורה, הוא איש ימין קיצוני, זה די פשוט. איזה ברי? ברי שלנו? ומה חטאו תשאלו? אז לא. ברי לא נאם בהפגנה בעד סיפוח יהודה ושומרון, והוא גם לא יצא בהצהרה 2 גדות לירדן, זו שלנו, זו גם כן. הוא פשוט הופיע, כמו שהוא יודע. סירב להחרים ציבור שלם. סירב, כמו רוב הישראלים, לשחק במשחק שעיתון הארץ קבע את החוקים שלו. אם המוסקטרים היו פותחים את העיניים לעובדות, הם היו מבינים שכשברי לא משחק במשחק הפסילות, הוא ממש לא לבד. לפי המדדים האחרונים של המכון למדיניות העם היהודי, קרוב לחצי מהציבור היהודי רואה בהתיישבות ביהודה ושומרון נכס ביטחוני. בסקרי המכון למחקרי ביטחון לאומי, קרוב ל-60% מהישראלים מתנגדים לכל ויתור טריטוריאלי באזור. בקיצור, פודקאסט הארץ, לשיר לחצי מיליון ישראלים ביוש, זה לא עמדת קצה קיצונית, זה הלב של המיינסטרים הישראלי הנוכחי.